אליכם בשם האחות הגדולה. יצאתי מהבית, הלכתי בכביש, נפלתי לבור. יום שלם ניסיתי לצאת מהבור, ולא הצלחתי. בסוף היום, איכשהו יצאתי מהבור והלכתי. חזרתי הביתה. למחרת יצאתי מהבית, הלכתי בכביש. נפלתי לבור. חצי יום לקח לי להבין איך לצאת מהבור, חזרתי הביתה. ביום השלישי הלכתי בבור. קפצתי לבור, קפצתי החוצה והלכתי הביתה. ביום הרביעי הלכתי ברחוב, קפצתי, לא, עיקפתי את הבור והלכתי הלאה. עקפתי, סליחה. ביום החמישי הלכתי בשביל אחר. ככה אתם הייתם לי, באתי עם שביל אחד, עם בורות בדרך, ובזכות המסגרת, בזכות המורות הנפלאות שלמדתי פה המון, בזכותכם שנתתם לי להתפתח, אני בוחרת להגיד תודה בדרך לא שגרתית. אני נורא מתרגשת, אבל אני אעשה את זה. ולפעמים חגיגה נגמרת, כי הוא מדורות, חצוצרה אומרת שלום לכיוון. השבועת תיכונה נושקת בשלישי, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר לשיר חדש מלא, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכאב, לשמוח עליהם ברוח החופשי, ולהתחיל מבראשית. עכשיו הבית הטוב. לך בבוקר תמיד לברום, האדמה, העשב וכל המאורות. ואז מן העפר בצלם אנשים, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בחיל, לשלוח חלילים ברוח החופשי. יש קריינות בגוף השר. יודי לא מידה רגילה. אבל אמיר, גם אתה חייב להיות. אבל כולם בפנים. אחי, את הזמן שלו, אחי, אתה עושה דיאט כבר היום. מה? בערב. בערב היום, כל היום, מה תשאו? מה תשאו? מה תשאו? לצערנו היום זה עוד לא כך, וזה באמת המשימה של הליכוד ביחד, הליכוד של עבודת המוסמכים, לעשות דברים שאף אחד לא יכול לעשות לבד. לכן חשוב להצטרף ולעזור להם. כי יש היום, בחברה יש הרבה ידע, איך לתמוך בעסקים קטנים, יש מתי, יש טיל, יש עטיל, יש קואוצ'ים, יש הרבה מקומות שיכולים לעזור.
המון מה שאתם יכולים לעשות לבד, לעשות קבוצות שלכם, קבוצות תמיכה ולשמור על קשר וללמוד אחד מהשני, כי אתם עוד לא יודעים אפילו כמה הרבה אתם יודעים. ועבור רק להוראה עצמה. יש הרבה מקומות שאפשר להתחיל להציע להם, פשוט לא פרטי ללכת ולהציע להם, לכל מיני מפעלים, הם מחפשים איך לתגמל את האנשים ומשהו שיהיה משמעותי, ואתם יכולים לבוא מהלב, מהניסיון שלכם, מהחום הזה, להסביר מה קורה, מה עשינו, מה אפשר, ואני בטוחה שתצליחו ותתקדמו. עכשיו אני אעבור לדברים של כזה גרייז עצמו. משה אמר פעם שכשהוא מלמד מישהו ורואה שהאדם הזה למד להתקדם, משה מתחיל לאהוב אותו. לאהוב אותו, זה המילים שלו. וחשבנו, איזה קשר יש בין הוראה ואהבה? מה קורה? אנחנו באמת ברי מזל. יש לנו משהו שאנחנו יכולים להיות עם אנשים ולהוציא מהם את הטוב שבהם. בלי ללכת לטראומות, בלי ללכת לדברים הקשים או הדברים השליליים. ישר להוביל למשהו קצת יותר טוב. והסיפוק שזה נותן, זה באמת התלהבות לא רגילה, פנימית, שקטה, זה לא צועק בחוץ, אבל זה סיפוק. יוצא מן הכלל, ואני רוצה להודות לכם על הסיפוק הזה שאני ראיתי אתכם הולכים ומתקדמים ומתפתחים ולוקחים את הכל הלאה. ואני אוהבת אתכם בגלל זה. ממש, כל אחד כאן מסתכל עליכם. ובקשר למדרש היהודי שמאוד החשיב למידה, מסופר על רבי עקיבא. שהחכמים ישבו בדורות אחר כך וחשבו איך זה יכול להיות שמנהיג הדור כזה גדול כמו שרבי עקיבא היה, שהוא לא הצליח להציל את הדור שלו מהחורבן ולא הצליח להציל את עצמו. כתוב שהרומאים שרקו את בשרו במסרקות ברזל. איך זה קרה? הוא מורה בגול, למה לא היה לו כוח לעשות את זה? למה לא הייתה לו התבונה? ואחר כך הם נותנים את התשובה והם אומרים היה לו פגם. היה לו פגם ובגלל זה לא היה בכוחו לעשות את זה. הפגם שלו, אוי, דווקא את זה היא לא שקלה. הפגם שלו היה שהיו 25,000 תלמידים נוהגים, חכמים. אבל כל אחד חשב שהוא יותר חכם מהשני. וזה היה פגם של המורה, שהם נקלעו לתחרות, למלכודת הזאת של הפחד של התחרות וההתנשאות, ואז הכוח נמס ממנו. ואני רוצה להכין לכם דבר מאוד חשוב בעיניי, שכמו שעכשיו אתם מפרגנים אחד לשני, ככה תמשיכו בקהילה שלכם. לעזור ולשמוח בהצלחה של מישהו אחר ולדעת שכל מה שמישהו אחר מצליח זה גם מעלה אתכם וזאת השמחה ואז אני יודע שאני מורה טובה. אני רוצה להודות ראשית כל לכל המשפחות שלכם שהשארתם בבית שאפשרו לכם לבוא הנה ותמכו בכם ותבלו ובאורך רוח לראות מה זה הדבר הזה שתפס אתכם כל כך חזק. במיוחד אני רוצה להודות למשפחה של קורה, הם באו בעיני היום, וזה באמת נוגע מליבנו, ואנחנו באמת מצטערים שהיא לא זכתה להיות כאן, ולכן יש הצער הזה בלב. ואנחנו זוכרים אותה, ורותי, ביי, ניתן לך את התעודה. אנחנו גדלים דרך הצער שלנו. ואתם באמת סיימתם פה ללמוד משהו מאוד פרדוקסלי.
עוד קרב עכשיו, אתם רוצים לקרוא לזה מקצוע, כל כך מלא ניגודים, שמישהו לא צריך, אפשר לספר וצריך, אבל האנשים עוד לא יודעים. ולהיגמל מהרגלים שלא מועילים, לשנות את הכיוון. מה אנחנו לומדים פה? לומדים איך ליצור הרגלים. הווריאציות שאנחנו עושים סביב נושא מסוים, בעצם אנחנו מנתבים הרגל חדש. ולחבר משהו ביחד, שהכל יהיה בהרמוניה ובנענות ובתמיכה, אנחנו מפרידים. מבטים גם על כל חלק וחוד. וליישר משהו כפוף, אנחנו עוזרים לו יותר להתכופף. אנחנו לומדים המון ידע והמון תמרונים, אבל כשבאים לעבוד, צריך לשכוח הכל ולעבוד רק עם מה שנשאר מעצמו. אנחנו לא מחשיבים תוצאה מה שאפשר להגיד במילים, רק מה שבא בתחושה, אבל בכל זאת לנתב, לתאם את התהליך כדי שתיווצר איזושהי תוצאה, אנחנו הולכים דרך המילים. את המודל אנחנו לוקחים מהאדם הפרימיטיבי, גם תרבותי, שעוד לא מקולקל ועושה את הכל וחי בגופו בטבע. אבל את המוח אנחנו לוקחים לפתח מוח של איינשטיין. אנחנו לומדים כל אחד אינדיבידואלי, כל אחד בהתאם ליכולתו, לרצונו, לאפשרותו, לקצב שלו. אבל בתוצאה אנחנו רואים שזה משהו קולקטיבי, דומה. כשמשהו כואב, אנחנו מטפלים בכל היתר. השיעור הוא מתוכנן והוא בדוק ויש לו, הוא נפרש בהתגוללות מאוד מאוד מכוונת, אבל התוצאה היא בהחלט לא מנובט, לא ידועה. רק דבר אחד ידוע, שזה תמיד יהיה לטובה. לא נכון? אנחנו בסך הכל עושים תנועות פשוטות, פיזיות, גופניות, מכניות, על הרצפה, בדרך כלל, אבל מה שמשתנה זה תפיסת העולם שלנו. ההתייחסות בכלל בחיים, נכון? אנחנו רוצים להגיע לשפת באופן ספונטני, מודעות, הבחנה, מחושבת, בקומרת. כשמשהו קשה לבצע, אנחנו עושים פחות חזק, פחות מהר, פחות רחוק. כל הזמן אנחנו משתדלים לא להשתדל. ולהבין מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים ללמד את זה את האחרים. ולהגיע לאיזו תנועה יותר אופטימלית, יותר לפי הפוטנציאל שיכולנו לקבל מהטבע, אנחנו עושים את כל השגיאות האפשריות סביבה, ואז הגוף מוצא את זה. ואחרי שגמרנו ללמוד שנים, עכשיו רק הגיע הזמן להתחיל באמת ללמוד ולהבין. ואני מאחלת לכם המון הצלחה והמון שמחה, ושיהיו לכם תלמידים כמו שלנו היו. ובאמת ברכה, אין שמחה יותר גדולה מזה. כל טוב לכם, כל טוב לכל אחד מכם. ותודה למורים שעזרו פה, והמורים שהיו עורכים ובאו, ותודה לרופי ש... ממש עשתה גם את ההוראה וגם את הארגון וגם את החזון וגם להחזיק את הכל יחד. אז תודה ציפי ותודה אורי. מי עוד היה לנו פה מהעוזרים? יהודית. יהודית.
ודאי יהודית, לורנה, לגורי. רביאטה. יונה. המורה שלי, אני חושבת שאין לי מה כן להוסיף לכם ולהוסיף, אבל בכל זאת לכולנו, אני ממשיכה עם מה שאת אמרת, שזאת ברכה גדולה, ואני מאחלת לכם את התלמידים. כל אחד עם האיכויות שלו, כך מגוון, מרתק, לפעמים מאוד קשה. כל הדברים הטובים שעברנו ביחד, חלק מהדברים הטובים שעברתי בעצמי, דברים קשים שעברנו יחד, דברים קשים שעברתם אתם בעצמכם ואני, חלק שיתפתם, חלק פחות. יש כאן איזושהי דינמיקה שהיא בונה את הצמיחה. זה ארומה, זה מבנה יחד. עכשיו אנחנו לוקחים מישהו שאולי טבעי, היא מקבלת את התנועה, ואתם, בואי תיכנסי ככה, בין ה... כאן, בין ה... אחרי זה, בין השלוש והשלישית והשלישית, אנחנו לא נורגן את זה על הלידה, אנחנו נתנים לשם, ו... עכשיו, לאט לאט תרצי להתיישב ונזכר הקורמי ונשאיר, אל תשאר קרובי, אל תשכתי את הרגליים בשבילי שם. פוטוגנים.